ביום רביעי, ד' באדר התשפ"א, 26 בפברואר 2025, התקיים ברחבי הארץ אירוע המוני וספונטני שהיה הכי קרוב ליום אבל לאומי. המונים ליוו בעמידה בצמתים שונים את ארונם של שירי ביבס האם הצעירה, של בנה הפעוט אריאל ותינוקה כפיר, אשר נרצחו באכזריות על ידי חוטפיהם מהחמאס בעזה, בדרכם האחרונה לקבורה. בצומת סילבר ליד אשקלון עמדו אלפי אנשים כשעתיים בשקט מופתי עד הגעת השיירה, ונשאו בגאון את דגלי ישראל ודגלים צהובים. היו שהחזיקו בלונים כתומים לציון צבע שערם הג'ינג'י של שני הילדים. חלקם אף שרו את התקווה. לבקשת המשפחה, איש מנציגי הממשלה לא הוזמן למסע ההלוויה מראשון לציון לבית העלמין במרכז האזורי צוחר שבחבל אשכול ולטקס הקבורה של יקיריהם. ההמונים בצומת, חילונים, דתיים, אנשים מכל העדות, הזרמים והגילאים, חשו תסכול ויגון בנותנם כבוד אחרון למשפחה שהפכה לסמל הטרגדיה של טבח ה7 באוקטובר 2023 והפקרתם של החטופים. אישה של שירי ואבי הילדים, ירדן ביבס, היה חטוף במשך 484 ימים. ירדן נסע ברכב הראשון ואמר כי הוא מתרגש מגילויי ההשתתפות ההמונית בצערו ובצער המשפחה עד כדי כך שלו יכול היה יורד ומחבק כל אחד ואחת מהעומדים בצמתים ברחבי הארץ. שיירת אופנוענים ארוכה ליוותה את השיירה לאורך כל הדרך. יהי זכרם של שירי, אריאל וכפיר נצור בלב כולנו.